המכונית שלי היא מסוג סטודבקר, לארק, משנת ייצור 1965. מצאתי אותה באחד החצרות, עזובה, מוזנחת, שזקוקה לשיפוץ רב, שנמשך כשנתיים. כאשר כל רגע בשבילי זה היה להגיע לאוטו, זה כמו להגיע למאהבת שלי. השקעתי בו, כמו שאתה רואה, את מיטב הידע שלי, וזאת התוצאה. זה שייך לאבא, למשפחה, מודל שלו גם 1970. כשאבא נפטר, החלטתי, המשפחה החליטה, אנחנו מאמצים את האוטו הזה, משפצים אותו, ואנחנו קדים קידה עמוקה גם לאוטו וגם לאבא. רכב הספנות זה לא רכב של שעות ה-2000, זה רכב ישן, הוא קצת מריש, הוא קצת מקרטע, אבל אתה יודע שנסעת בכבישי ישראל, אנשים מפרגנים לך, מרים לך אצבעות, מוחאים כפיים, רכב ישראלי, תוצרת כחול לבן, נהנים, כיף. אז גם זה חלק מהמשחק, גם זה חלק מהעניין. אפשר לספר על המכונית הזאת שזה אחת המכוניות שהורכבו בארץ החל מ-1956. בשלב מסוים הופסק פס הייצור שלהם. המכונית הזאת היא השלימה מכונית אחרת שהורכבה מחברת רנו קאטר שוו, שנמצאת פה איתנו, והיא באה להעניק פשוט אוטו יותר איכותי לקאטר שוו. היא יוצרה עד שנת 67, החל מהאמברגו שצרפת הפילה לישראל, הופסק פס הייצור פה, והמשיכו לייבא אותה ממפעלי גורדיני באיטליה. הרכב הזה בעצם הוזמן על ידי אבי בשנת 65. הרכב הוא רכב יד ראשונה, בעצם כל השנים הוא במשפחה שלנו. הקאטר שוו הוא במקורו זה על ארבעה סוסים. קאטר זה ארבע ושבו זה סוס, זה ארבע סוסים. המנוע עצמו הוא ארבע צילינדר, בנפח מנוע 747, קטן מאוד. אבל זה מה, עם זה מסתדרים, עם זה הגענו למטולה והיינו בירושלים, הרבה מקומות. הרנו קאטר שוו היא מודל 59, היא הורכבה בארץ, והייחודיות שלה שהדלתות נפתחות בצורה הפוכה, אחת מול השנייה. כמו איזה מין נסיכה כזאת שמסתובבים איתה בעיר וכולם מפנים את המבטים ומסתכלים עליה. זה נותן הרגשה טובה בסך הכל. פרס שהוא היה מייסדי ובוני הידידות עם צרפת הוזמן לחנוך את פס הייצור, והוא הכריס שהמכונית הזאת תשמש כמכונית לכל פועל. בינתיים זה שמור לי, אני מקווה שהבן שלי ינהג עליה בעתיד. קח לי שיפוץ ארוך של כמעט שנה, צבע, פחות כללית, עכשיו נראה כך. תשמע, זה עבר שנייה אחרי האישה, מה נגיד לך?